דוביק והחיתול. ביער קסום, רחוק רחוק, גר לו דוב קטן ושמו דוביק. דוביק היה דיב... דובון מתוק ושובב, שאהב לשחק עם חבריו ולהשתובב בין העצים. אבל היה לו דבר אחד שהוא ממש ממש אהב, החיתול שלו. בכל פעם שההורים שלו דיברו איתו על להפסיק להשתמש בחיתול ולעבור לשירותים, הוא היה אומר לא! אני אוהב את החיתול שלי. יום אחד, כשדוביק שיחק עם חבריו, סנאי, שועל וארנב, במכבויים ובמרדפים בין העצים, דוביק ראה את סנאי רץ במהירות מאחורי העץ. כשחזר, דוביק הסתקרן ושאל אותו, סנאי, מה עשית שם מאחורי העץ? סנאי חייך והשיב, דוביק, אתה לא תאמין, הלכתי לעשות פיפי כמו גדול! דוביק התחיל לצחוק. פיפי? מאחורי העץ? זה נשמע מצחיק. סנאי אמר, כן, זה מצחיק, אבל זה גם נוח. אתה יודע מה הכי כיף? אין לי חיתול כבד שגורם לי ללכת כמו פינגווין. דוביק התחיל לצחוק אפילו יותר, ללכת כמו פינגווין? באמת? בערב, כשדוביק הלך לישון, הוא חשב על השיחה עם סנאי. יכול להיות שהוא באמת קצת כמו פינגווין עם החיתול? יכול להיות שקשה לו יותר לטפס ולרוץ והוא יותר מגושם? הוא התחיל לטעות אם יוכל להצטרף לריידר וליחידת החילוץ עם החיתול שלו. אחרי מחשבה עמוקה, דוביק החליט לנסות ולהוריד את החיתול ולהיות עצמאי יותר. לפעמים הוא פספס קצת, אבל הוא הפך לעצמאי יותר ויותר. בכל פעם שהוא הצליח ללכת לשירותים לבד, ההורים שלו היו כל כך גאים בו ונתנו לו מדבקות של כוכבים לשים על לוח מיוחד שהם הכינו לו. הימים עברו, והוא הצליח יותר ויותר ויותר, והוא הרגיש כל כך גאה בעצמו כשראה את הלוח מתמלא במדבקות כוכבים. חבריו ביער גם עודדו אותו ואמרו לו כמה הם גאים בו. כאשר היה בלי חיתול, דוביק היה זריז יותר, קפץ לגובה גבוה יותר, והצליח לטפס טוב יותר על העצים. דוביק חשב לעצמו שעכשיו יוכל להיות קבאי ולכבות שרפות, או אפילו להצטרף ליחידת החילוץ אם רק ירצה. מזל שאני כבר לא הולך כמו פינגווין, אמר לאימא. אני לא חושב שריידר היה מקבל לצוות החילוץ פינגווין.